מונטיפיורי בן 80, אז באו לביתו המלאכים הלבנים, וענה השר מונטיפיורי בדיוק, סלחו לי רבותיי, אך באמת אני עסוק. והוא עלה למרכבה, והגיעו לסוסים אמר, ופה מתן לסתר ושם. שלמה, את תחילת ילדותו, לפחות עד גיל 8-9 שלמה, העברת בירושלים, וגם לשם יצאנו ממצלמה המשוטטת. אמר הרוכל ממזכרת משה, ירושלים שלי היא מחנה יהודה, בערב בלי חשבון, שיכון בלי חנות, אוטובוס בלי חשבון. אנחנו גרנו פה, זה לא היה. כאן הייתה חצר שלמה, שם הייתה הכניסה, פה היה שירותים, אני רואה שיש שם עוד שירותים, אמבטיה, אתם רואים בפנים החלון? שלוימלה שלנו מתגייס לצבא, חייל קרבי, בחיל ההנדסה, ותוך כדי ההפקה היה בדיוק 40 שנה לצליחת חיל ההנדסה את התעלה. אמרתי לשלוימה, בוא ניסע ונראה, נזכר באותם ימים. החייל מחיל ההנדסה, בבקשה. קבלת מפקד המחלקה, בהקשב שלי, כולם להימתח. הקשב? הנדסה קרבית, הנדסה קרבית, ראשונים בראש הכוחות. הנדסה קרבית, הנדסה קרבית, לוחמי הכומתות הכסופות. אני התגייסתי לצבא בשנת 55, בן 17 וחצי, גיוס אוגוסט. נשלחתי מחיל הנדסה לקורס מ"כים. הלעלתי קצת ביומן שלך, תן לי קצת אורות, ואני מקריא פה את הקטע הבא. הפעם זה קטע מתוך הצבא. יצאתי לחופשה לפני קורס מ"כים. כעבור שבוע הוחזרתי לגדוד מאחר ונרדמתי בשמירה. מובן שלא חזרתי באותו יום, ובכך נשארתי בבית עד יום רביעי בחצות, כאשר באו אנשי מצח ולקחו לי ליחידה. מהיחידה לקחו לי לשדה ושפטוני ב2 לירות קנס. המעשייה הגיעה לשיאה, שימו לב, עד יום חמישי השני לשהותי בשדה, כלומר כעבור שבוע. באותו יום טענתי שאינני יכול לעמוד על רגליי, שכן קיבלתי קודם לכן מכות מהחבר'ה, ואם אינני יכול לעמוד, כל שכן אינני יכול להעמיס. הוא התרגז ולקחני לסדרת קומפול, רוץ וסחל. את הסדרה הזאת עברתי בעזרתו כאשר הוא דחפני בכוח לרוץ וליפול. בסיום התרגיל רציתי להתלונן בפני הרס"פ, אבל הוא הקדימני והרס"פ צעק עליי. בקיצור, עבר שם מסכת התעללויות. אמרתי, אני חייב לתפוס את הציון כעת הזה. חיפשתי ציון כעת, ציון כתעת, יש איזה 30-40 כאלה. נסעתי לרחובות, בבקשה. שלמה, שלום לך, לי קוראים כעת ציון, ואני המ"כ שהזכרת אותי בכתביך שכביכול טרטרתי אותך. אז אם אני טרטרתי אותך וזה כל כך היה נורא בשבילך, כנראה שזה היה מגיע לך. אם אתה זוכר את שביל הפטרולים שאנחנו אז היינו ממקשים, או את כרם שלום, תגיד לשלמה רק תאחל לו, תגיד לו תגיד לי, אם פגעתי בך, אז אני ממש מתנצל ושיהיה לך יום הולדת. אני לא מתנצל, אני אף פעם לא מתנצל. אני רק רוצה לומר לך, שלמה, שתדע לך, אם אני טרטרתי, כנראה שזה היה מגיע לך. ביי. המצעד קרב מריע הרמקול, המצעד קרב הנה גם הקצין, כן כל החיילים דורכים ברגל שמאל, רק חיים כשלי דורך פה בימין, כן כל החיילים טועים ברגל בלי בושה, רק חיים כשלי